שלום כולם, כאן בועז פיילר. זאת התחזית האסטרולוגית היומית לשני לנובמבר 2015, יום שני. הירח היום בסרטן, בשישית לוונוס ומרס. וזה יום נהדר כדי לנצל את הבוקר הזה, לעשות רושם טוב על אנשים. אנחנו יותר קריזמטיים, אנחנו יותר אסרטיביים, יש איזשהו קריזמה באוויר, וכדאי שאנחנו ננצל את זה בשביל לקדם דברים בחיים שלנו. החל מהצהריים, הזווית המרובעת של הירח למרקורי, ואותו מרקורי רק עבר עכשיו לעקרב, עושה את המילים שלנו להרבה יותר עוצמתיות, לטוב ולרע. זה אומר שאם אנחנו נדבר נכון, המילים שלנו יכולות לקחת אותנו קדימה כרגע בחיים. אם אנחנו נגיד דברים לא נכונים, אנחנו יכולים לפגוע בעצמנו. והימים האלה הם מאוד חשובים, כי אנחנו בעצם בימים האלה מתבקשים לבנות את העתיד שלנו. אלו ימים גורליים מהבחינה הזאת. המזל יכול לדפוק לכם בדלת, ואתם צריכים להיות גם מספיק רגישים ומהירים בשביל לפתוח אותה, וגם הבית שלכם צריך להיות מספיק נקי ומזמין בשביל שהוא באמת ירצה להיכנס ולהישאר. יש מולות לסרס בשמיים היום, ומה שזה מדבר, הנושא שזה מדבר עליו, זה שאתם צריכים לשים לב, אנחנו צריכים לשים לב, לא לדאוג יותר מדי לאנשים סביבנו ולהיוותר מרוקנים בעצמנו. כלומר, גם אנחנו צריכים להיות שם. וכמה אנרגיה אנחנו משקיעים באחרים לעומת כמה אנרגיה אנחנו משאירים לנו, זאת שאלה טובה. אחרת יכולה להיווצר טינה כלפי מי שאנחנו משקיעים בו כל כך הרבה אנרגיה בעוד שאנחנו מזניחים את עצמנו. בוא נדבר רגע על המרקורי הזה שעבר לעקרב, הוא עושה גם 145 היום לחירון. כל התקשורת שלנו הופכת להיות יותר פלוטונית בימים האלה, הרבה יותר רגשית, יותר עוצמתית, ובעצם אנחנו מתבקשים פה להתמיר את כל דרך ההתקשרות שלנו, ולהצליח לתקשר חוץ הנושאים שאנחנו מאוד חששנו או פחדנו לדבר עליהם עד עכשיו. נושאים שלא ידענו איך להמליל אפילו במילים, שהיו רק רגש עד עכשיו, יקבלו צורה, ואנחנו מתחייבים בזמן הזה בעצם להצליח לעשות את זה, את ההמללה הזאת החוצה, בצורה שהיא מספיק רגישה, שהיא מספיק כנה, שהיא מספיק בוגרת, שהיא מספיק מכילה, כדי שהשמיים לא ייפלו, ולהפך זה רק יקרב ויחזק את מערכות היחסים שנוגעות בדבר. יש לנו אפשרות לקדם את מערכות היחסים שאנחנו מעורבים בהם בחיים שלנו כרגע, ולהביא אותם למקום יותר טוב. אנחנו רק מחויבים לעשות את זה בצורה מאוד כנה, מאוד מכילה ומאוד רגישה. שיהיה לנו בהצלחה ותודה שהייתם איתי. אנחנו נתראה מחר, כאן בועז פיילר, להתראות.